שלום, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי, לשבוע שבין 7-14 בדצמבר 2019, אנחנו מתקרבים ככה לסוף השנה, ואיזו סוף שנה, איזו סוף שנה, חברות וחברים, תזכרו, אני מזכיר שוב כמו שאני מזכיר בכל הווידאוים בחודשים האחרונים, אנחנו בזמן מאוד סוער, אני מקבל מכם שיחות ומיילים על דברים שמתפרקים בחיים שלכם, על שינויים גדולים, על עלייה מחדש של כאבים וטראומות נושנות אל תוך הצנה העכשווית, על טלטלות רגשיות. אין מה לעשות, זה זמן מאוד סוער, כולנו שוחים בו, זה זמן של שינויים גדולים, וזה זמן שאנחנו נפרדים מכל מי ומכל מה שלא נכון לעתיד שלנו. ואני רוצה שתיקחו את מה שאני אמרתי השבוע בערבון מוגבל. ולמה אני אומר את זה? אני אומר את זה בגלל שאנחנו מגיעים לירח מלא, שמאוד קורה לנו לעשות החלטות, אבל ההחלטות האלה עלולות להיות שגויות. ודווקא בשבוע הקרוב, שבוע וחצי הקרובים, הייתי מבקש מכם, אם אתם יכולים ויכולות, לא לעשות החלטות. לתת לזה לשבת. לתת לזה לשבת ולא למהר ולא להיחפז להחליט, כי דווקא בגלל שאנחנו בזמן של כל כך הרבה שינויים ושינויים שהם חשובים לעתיד שלנו, הרצון שלי בתור מי שמוסר לכם את המידע הוא שאתם תעשו החלטות נכונות. ועכשיו בגלל העצבים או הפגיעה או הרצון להשתחרר, לא תעשו טעות אסטרטגית ותשרפו את האדמה מאחוריכם בגלל אותן רגשות שליליים. אז לנשום פנימה ועדיין לא לעשות החלטות, לתהות טוב טוב על מה שכבר החלטתם, לשים סימן שאלה גדול על הכל, כן. ומי שטועה מבחינה אסטרולוגית, אני מדבר על השמש במרובה לנפטון בזמן הירח המלא הזה. שלום ג'ורג'יה, ברוכה הבאה, מה נשמע? כן, איך את מרגישה? טוב, אני שמח לשמוע את זה. כן, ילדה טובה. כן, מה את רוצה להגיד? באמת? את לא הופעת בסרטונים כבר המון זמן, זה נכון. אבל רק אם יש לך מידע אסטרולוגי שאת רוצה להעביר. יש? אז יאללה, דברי. ונוס, מה עם ונוס? אה? מה עם ונוס? שאלת האהבה והיופי, אתה יודע. טוב, בוא נמשיך. טוב, אז עכשיו יש לי גמל ללטף, אז בכלל אני במצב טוב. אז נפטון עומד במרובה אל השמש, הרבה פעמים אנחנו יכולים לחוות קצת אשליה בזמן הזה, ולעשות טעויות, וכדאי שלא נעשה את ההחלטות החשובות השבוע. גם מרקורי, שאחראי על הירח המלא שמגיע, ואחראי על החלטות, ואחראי על הניווט שלנו, עובר לקשת. מרקורי מרגיש פחות טוב בקשת, ההיגיון והשכל הישר לא עובדים בדיוק כמו שהוא היה רוצה, הוא יותר אימפולסיבי, הוא יותר מתלהב, הוא יותר אופטימי ממה שהיה טוב בשבילו להיות. ולכן גם במובנים האלה צריך להישאר ריאליסטים. לא להזיז את המצלמה, ג'ורג', זה אי אפשר כך. אוי, אוי. ציפורניים האלה. אנחנו יכולים למהר ולעשות החלטות שאחר כך נצטער עליהן, ולכן מאוד לשים לב לזה השבוע. מלבד זאת, כמו שג'ורג'ה הזכירה, ונוס, כוכב אהבה ומערכות היחסים, עוברת השבוע סוג של סיבוב אל מול כוכבים אחרים. זה מתחיל באיזושהי אוטופיה ביום ראשון שיכולה להיות כזאת נעימה ופאזי, ו הכל יכול להיראות טיפה יותר נעים ואופטימי ממשהו, אבל לאורך השבוע, ובמיוחד ביום רביעי ה-11 לחודש, יש לנו צמידות בין ונוס לבין שבתאי, וכשוונוס ושבתאי נצמדים, חברות וחברים, האמת, גם אם היא לא נוחה, נושקת על פנינו במקרה הטוב, סותרת על פנינו במקרה הרע. נושקת כי אם היא באמת, אם המציאות באמת טובה ומחזיקה מים, כמו שנאמר,
במערכת היחסים הנוכחית. מערכת היחסים הזאת, כששבתאי, השופט, יתקרב אליה, תקבל משנה תוקף. השופט יחליט שהיא ראויה, והיא תתבסס, והיא תתחזק. ולכן, מערכות יחסים שהן טובות עבורנו בזמן הזה הולכות ומתבססות ומתחזקות. אבל כל אותן מערכות יחסים שאינן כאלו עבורנו בחיים שלנו, מתמוססות. אם אנחנו רוצים או לא רוצים. ולכן, סוף השבוע הזה והירח החדש, והירח המלא, הוא זמן, וגם חירון מתחיל לצעוד קדימה בזמן הזה, הוא זמן, אם אני רוצה לבטא אותו בצורה הכי טובה, אנחנו חייבים להתייחס אל הפצע בזמן הזה. אנחנו חייבים להתייחס לרגישויות שלנו, למקומות שכואבים לנו, לדברים שצריך לטפל ולרפא בהם. וכשאנחנו עושים את זה, אנחנו צריכים לעשות זה לא מתוך חופזה ולא מתוך דעה מוצקת, אלא באמת לבוא לשם מתוך מקום שלא בטוח בדרך שלו, שבודק כל צעד ושעל, שרוצה לעשות את זה הכי טוב שהוא יכול. וכתוצאה מההתייחסות לפצע, כתוצאה מההתייחסות לכאב, כתוצאה מההתייחסות למקום הפגוע, אנחנו יכולים לחוות חוכמה גדולה והרחבת אופקים ואופטימיות והרגשה שהשפע חוזר לנו בחיים דרך המאבק שלנו עם האתגר. כלומר, יש פה צורך במאבק עם האתגר, לאו דווקא בהתרפסות אל מול פניו. אני מדבר על המרובע בין יופיטר לחירון שמתרגש עלינו פעם נוספת בשבוע הנוכחי, למי שמעניין אותו בצורה אסטרולוגית. אז בואו נראה איך הדברים האלה מתיישבים ככה ביום יום. יום שבת השביעי לחודש, יום קצת קשה. תיזהרו לו להיות שופטים מדי, עצבניים מדי, כעוסים מדי, במראה השחורה שלכם מדי. יום במיוחד קשה במערכות יחסים. השמיני, יש רגיעה, יום ערפילי, יום לא ברור כל כך, יום שטוב שנתעסק בו בבישול וציור וגינון ולא בהחלטות אסטרטגיות. אנחנו עלולים להיות אופטימיים יותר על המידה, זה גם היום שבו יש מדויק את המרובע בין חירון ליופיטר. יום שני, התשיעי לחודש, בבוקר צהריים עצבני, ושים לב, הערב נעים, טוב גם לעבודה, טוב לפגישות עסקיות, טוב לבילוי עם אנשים בעלי סמכות בחיים שלנו. גם יום שלישי בבוקר טוב לדברים האלו. אחר כך מהצהריים המאוחרים ובערב להיזהר עם התקשורת, לשים לב, לא להגיד יותר מדי, ולא לדבר מהר מדי לפני שאני חושב על איך זה מרגיש לשני. ג'ורג'ה, את לא יכולה לקפוץ על המצלמה מותק אפילו שאת רוצה. אני מצטער. את מאוד חמודה, אבל לא קופצים על מצלמה של אבא. ה-11 לחודש, יום רביעי, יום לא רגוע. יום לא רגוע שיכול להיות להביא להחלטות בנושאים של עבודה ומערכות יחסים. חשוב שדברים בנושאים האלה של כסף, עבודה ומערכות יחסים ביום הזה, עד היום הזה, יהיו כבר מסודרים. יהיו כבר כמו שצריך, שכשמגיע השופט הזה, הוא יבוא וימצא אותם ראויים. וזה לא באמת רק במערכות יחסים שאנחנו איתם בקשר בחיים שלנו, זה גם בעניינים של כסף ועבודה שוונוס קשורה אליה. ואז יום אחרי זה, 12 לחודש, שיא האנרגיות של השבוע עד אז, יש לנו עלייה אנרגטית, שיא האנרגיות עם ירח מלא ב-19 מעלות, 52 דקות תאומים. לא, ג'ורג'ה, את לא יכולה. 52 דקות תאומים, זה גם הזמן שחירון מתחיל לנוע בו קדימה, ובתקווה אנחנו נוכל להתחיל לטפל ברגישויות ובפצעים שלנו בצורה יותר נורמלית בחודשים הקרובים. הירח הזה הוא גם במרובע לנפטון, ולכן מה שאמרתי בהתחלה על טעויות בהחלטות מקבל משנה תוקף. עשו לדחות החלטות חשובות השבוע. יום שישי ה-13 מתרגש אלינו. דווקא ביום שישי ה-13 לשים לב, לא להיות אינטנסיבי מדי, ונוס צמודה לפלוטו, לא להיות אובססיבי מדי, לא להיות דרמטי מדי, לא ללכת לכיוון אקסטרימי מדי, לא להיות נהנתני מדי, עם הירח במולות ליופיטר. דווקא דבר טוב, מול כל המסיבות שיהיו ביום שישי ה-13 בוודאי,
הוא לצאת החוצה למקום חשוך שבו אין זיהום הור, וליהנות ממטר המטאורים הטוב בשנה, שמגיע מאזור קבוצת תאומים, נקרא ג'מינאידס. בדרך כלל יש מאות של מטאורים בשעה, אבל כיוון שאנחנו מאוד קרובים לירח המלא, רק הבהירים ביותר ייראו, אבל עדיין מדובר במופע שכיף לראות אותו, ואם יש לכם אפשרות לצאת לטבע אחרי חצות, הכי טוב במקום ללא אור, אתם תראו מופע מאוד מאוד יפה. יום שבת 14, יום שבת ה-14, בסך הכל אנרגיות טובות עד הצהריים, אז לא, כבר מהבוקר. מהבוקר יכול להיות יום קצת קשה ורגיש. שוב, במערכות יחסים במיוחד. אז לשים לב, אנחנו יכולים להרגיש חסרי ביטחון, לפעול מתוך החוסר ביטחון הזה, ולפעול בצורה שהיא יותר מדי קיצונית. אז תודה רבה לכם שאתם מקשיבים, כמובן, אם אתם רוצים ללמוד איתי אסטרולוגיה, גם באופן פרטי וגם בקבוצות, או ייעוצים אישיים, מוזמנים לפנות כל הפרטים בסוף הסרטון, שתגבירו את האור, שתסתדרו, שיהיה לכם טוב, שיהיה לכם שבוע מצוין, שתחיו הרבה ותשגשגו. להתראות.